סובלים מרעשים או צפצופים באוזניים, גם שמסביב הכל שקט? אתם סובלים מטיניטוס ואתם לא לבד. יותר מ-800 אלף איש בישראל סובלים מטיניטוס. הדעה הרווחת היא שאין מה לעשות וצריך ללמוד לחיות עם הבעיה. דעה זאת אינה נכונה, ורבבות המטופלים שלנו הם ההוכחה לכך. אז הגיע הזמן להפסיק לסבול ולהתחיל לטפל בבעיה. לנו במכון גל יש את הפתרון. טיפול מהפכני בשיטת ה-TRT הוא הפתרון היעיל ביותר כיום לטיפול בטינטון בעולם. הטיפול מנוהל על ידי צוות המומחים של דוקטור גל, שעבר את ההכשרה בבריטניה והוסמך על ידי אוניברסיטת קיימברידג'. הצלחת הטיפול על פי נתונים מבתי חולים ממשלתיים באירופה וארצות הברית עומדת על 84% הצלחה. נתון מדהים בהתחשב בעובדה שהטיפול אינו פולשני ואין לו תופעות לוואי. אז למה אתם מחכים? כל יום שעובר ללא טיפול נכון לא ניתן להשיב. תקשיבו לנו, כי אנחנו המומחים לפתרונות טיניטוס בישראל.